מסכת סוכה דף ט, נתחיל מהמשנה סוכה ישנה. המשנה כעת תדבר לגבי סוכה שעשה אותה שלא לשמה, אבל עשה אותה לשם צל. אז בית שמאי פוסלין, שזה נקרא ישנה, וכבר אנחנו נראה בהמשך המשנה מה זה נקרא ישנה, ובית הלל מכשירין. בית הלל סוברים שאין חובה לעשות סוכה לשם סוכה, ולכן גם כאשר הסוכה לא נעשתה לשמה, זה קשה. אומרת המשנה עוד, ואיזו היא סוכה ישנה? מה נקרא סוכה ישנה שבה נחלקו בית שמאי ובית הלל? אומרת המשנה, כל שעשה קודם לחג 30 יום. אם עשה את זה לפני החג 30 יום, אז מסתמה הוא עשה את זה לא לשם סוכה, לכן זה פסול. אבל אם עשה את זה בתוך 30 יום, אפילו אם הוא לא אמר לשם מצוות סוכה, גם בזה בית שמאי יכשירו. למה? כי מסתמה כל זמן שדנים בהלכות החג, ידוע ש30 יום קודם החג שואלים ודורשים בהלכות החג, אז לכן כל סוכה שהוא יעשה אותה היא מסתמה לשם סוכה. בכל אופן אומרת המשנה, ואיזו היא סוכה ישנה, כל שעשה קודם לחג 30 יום, אבל אם עשה לשם חג, אפילו מתחילת השנה, כשרה גם בית שמאי ידעו בדבר הזה. בית הלל, לכאורה משמע מפה, שהסוכה יכולה לעמוד כך שנים רבות, בלי צורך לחדש בה שום דבר. אבל התוספות מביאים את הירושלמי, שלפי גם בית הלל צריך לחדש בה איזה משהו. גם שבית הלל אומרים שסוכה ישנה היא כשרה, אבל צריך לחדש בה איזה פעולה, איזה מעשה כלשהו, כדי להכשיר את הסוכה, אם היא עמדה ימים רבים. בכל אופן, מדברי הבבלי, זה לא משמע כך, בבבלי אין חילוק, בית הלל בכל מקרה מכשירים, מחלוקת בין הבבלי ובין הירושלמי. למעשה, הפוסקים פסקו על כדעת התוספות, שגם בסוכה ישנה צריך לחדש בה איזהו דבר, גם לדעת בית הלל. אומרת המדרשה, מה איתה עמד בית שמאי? מה הטעם של בית שמאי שהם אומרים שסוכה ישנה, כמו שהסברנו שהטעם שלהם זה סוכה שנעשתה שלא לשם סוכה, מה הטעם שלהם שהם פוסלים את זה? אומרת הגמרא, אמר קרא, חג הסוכות שבעת ימים לאדוני, סוכה עשויה לשם חג באינן. כלומר, סוכה צריכה להיות לשם חג, וכמו שהזכרנו שכאשר היא ישנה לפני 30 יום והוא לא אמר עליה לשם מצוות סוכה, אז ממילא זה סוכה שלא נעשתה לשמה, וסוכה כזו פסולה. אומרת אמר בית הלל, בית הלל, למה הם דורשים את הפסוק הזה? אומרת אמר, ההוא מבא אלה ללמד אותנו לכדי רב ששת, מה שרב ששת לימד אותנו. דאמר רב ששת משום רבי עקיבא, מניין לעשה הסוכה שאסורין שבעת ימים? הכוונה בזה, כל שבעה אסור להשתמש בעשה הסוכה. אלא אם כן הוא יעשה תנאי, אז הכל לפי תנאו. אבל אם הוא לא יעשה תנאי, אז הדין הוא שאסור להשתמש בעשה הסוכה ונויה כל שבעת ימים. מאיפה יודעים את זה? אומרת אמר, כמו שלמדנו כעת, דאמר רב ששת משום רבי עקיבא, מניין לעשה סוכה שאסורין כל שבעת תלמוד לומר, חג הסוכות שבעת ימים לאדוני. כלומר, התורה קוראה לסוכות חג. כלומר, יש כאן הקש בין הסוכה לבין החג. ותניה, רבי יהודה בן מטרה אומר, כשם שחל שם שמיים על החגיגה, כך חל שם שמיים על הסוכה, שנאמר חג הסוכות שבעת ימים לאדוני. מה חג לאדוני, אף גם כן סוכה להשם. בכל אופן ככה. כתוב שחג הסוכות להשם. חג זה קורבן חגיגה. ואנחנו רואים שישנו הקש בין מצוות הסוכה לבין קורבן החגיגה. ומלמד אותנו רבי יהודה בן מטרה, כמו שחל שם שמיים על החגיגה, כלומר, כל עוד שלא זרקו את הדם, הרי החגיגה היא קודשים שאסור להשתמש בו, אסור ליהנות ממנו. אותו דבר גם כן בסוכה, יש בו קדושה כמו קודשים שאסור להשתמש בו, ואסור ליהנות ממנו כל שבעת ימים. אומרת אמר בית שמאי, נמי מבעי ללאחי. אומרת אמר, גם בית שמאי צריכים לדרוש את הדרשה שאסור ליהנות מן הסוכה, אז מאיכן הם ילמדו שסוכה צריכה לעשות בדווקא לשם סוכה? אומרת אמר, אין אחי נמי, אכן כן, גם בית שמאי מודים שהמצווה של לא ליהנות מן הסוכה נדרשת מהפסוק חג הסוכות שבעת ימים להשם. אז מאיכן הם ידרשו שסוכה צריכה להיות לשם סוכה? אומרת אמר, אלא מה איתה, מה יולי בית שמאי, כתיב קרא אחרינה. כתוב פסוק אחר, חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים, ודרשו מפה, סוכה עשויה לשם חג בעינן. כתוב, חג הסוכות תעשה לך. מה זה תעשה לך? תעשה לך לשם המצווה, ולכן צריך שיהיה בדווקא לשם המצווה. כמו שהזכרנו במשנה, סוכה ישנה היא לא נקראת לשמה, כי כל עוד שלא פירשנו עליה שלא ישמע, אז במילה אין בדין של הכשר, ולכן הסוכה כזו פסולה. בית הלל, מה ישיבו על הלימוד של בית שמאי? האומי בא אליהו, לעושים סוכה בחול המועד. כמו שנראה כעת, ישנה מחלוקת של תנאים, האם מותר לעשות סוכה באמצע חול המועד, כלומר באמצע חג סוכות. אדם לא עשה סוכה ביום הראשון, יש בזה מחלוקת תנאים. בית הלל אומרים שמותר לעשות סוכה גם באמצע חול המועד. בבית שמאי דורשים את זה,
ללמד אותנו שאסור לעשות סוכה באמצע חול המועד, לכן כתוב שבעת ימים. דווקא סוכה שהיא לשם שבעה היא סוכה כשרה, סוכה שהיא לא לשם שבעת ימים, כלומר אם אדם באמצע הסוכות בא ועשה סוכה, אז הדין הוא שהסוכה הזאת היא לא כשרה, כמו שנראה גם לקמן שישנו סברה כזאת של רבי אליעזר. אומרת הגמרא, הוא בית שמאי, סבירה להוא כי רבי אליעזר, שבדף כ"ז עמוד ב' הוא ילמד אותנו, דאמר אין עושים סוכה בחולו של מועד. ולכן בית שמאי ורבי אליעזר דורשים מהפסוק חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים, כלומר שצריך שזה סוכה לשם שבעת ימים. ובית הלל דורשים לבוא להגיד לנו שבמשך שבעה ימים אפשר לעשות סוכה. גם ביום החמישי, גם ביום השישי, אם אדם רוצה לבנות סוכה, גם כן יכול לבוא ולעשות סוכה. בית שמאי דורשים שסוכה צריכה להיות לשם סוכה, כמו שדרשנו את הפסוק חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים, כלומר דווקא סוכה לשם סוכה. ובית הלל אומרים ללמד אותנו שהפסוק הזה בא להגיד שאפשר לעשות סוכה באמצע חול המועד. ובית שמאי, שהם לא דורשים את הפסוק הזה כמו בית הלל, יגיד לך שאכן אסור לעשות סוכה באמצע חול המועד, כמו שרבי אליעזר סובר. שואלת הגמרא שאלה, ובית הלל לית להוא דרב יהודה אמר רב, האם בית הלל לא מסכימים עם ההלכה שרבי יהודה אמר רב אמר, כמו שנראה, דאמר רבי יהודה אמר רב, עשאה מן הקוצים ומן הנימין ומן הגרדין פסולה, הכוונה כלומר שאדם עשה ציצית מן הקוצין, מן הנימין ומן הגרדין, זה כל מיני חוטין שנשארו לו בשפת הבגד, שהוא בא ואמר, טוב, אם זה כבר נשאר בתור קצה, אני אעשה זה לשם ציצית. אז מעדין, זה פסול. למה? כי לא תלית את זה בבגד לשם ציצית. צריך לתלות את הציצית בבגד לשם ציצית. אבל אם עשה את זה מן הסיסין, כשרה. מה הכוונה מסיסין כשרה? כלומר, שהלכת קנית חבילה של צמר מחוץ של תפירה סתם, בלי שעשו את זה לשמה, זה בכלל כן כשר. זה דעתו של רב יהודה בשם רב. כידוע שרב יהודה בתחילה היה תלמיד של רב, לאחר מכן, לאחר פטירת רב, הוא הפך להיות תלמיד של שמואל, ורב יהודה מתרץ, כי אומר, כי אמרית הקמד לשמואל, אמר לי, אף מן הסיסין, אף מפסולה, למה דבעינן תביעה לשמה? אומרת הגמרא, שצריך לעשות תביעה, מה הכוונה תביעה? כלומר, לטוות, להכין את החוט לשם ציצית, אומרת הגמרא, אם ככה, הכנה מניבאי הסוכה, עשייה לשמה. כלומר, למה בית הלל סוברים שסוכה, שעשית אותה לא לשם סוכה, זה כשר. למה שלא ידרשו, כמו שכתוב לגבי ציצית, ועשו להם ציצית על כפי בגדיהם, אנחנו אומרים שהציצית צריכה לעשות אותה לשמה, אז גם כן הסוכה שכתוב חג הסוכות תעשה לך, תעשה אותה לשמה. ותעשת הגמרא, שאני אתם דאמר קרא כדילים תעשה לך, לך לשם חובך. כתוב גדילים תעשה לך. לך לשם חובך, כלומר לשם חובת מצווה ציצית. שואלת הגמרא שאלה, חנמי, חג הסוכות תעשה לך, לך לשם חובך. תדרוש שצריך לעשות את הסוכה לשם חוב של סוכה, לשם מצוות סוכה. שואלת הגמרא, ההוא מבעיה למיעוט הגזולה. הכוונה ככה, שהתורה אמרה, חג הסוכות תעשה לך, לדרוש שסוכה דווקא שלך היא קשרה, אבל לא סוכה גזולה. סוכה גזולה היא סוכה פסולה. אז זה כתוב לך ולא גזולה. אבל לא חייב שזה יהיה לשם מצוות סוכה. אומרת הגמרא, אז אם ככה לגבי מצוות ציצית, גם כן נגיד אותו דבר, התמנמי מבעי למיעוט הגזולה, כלומר ללמד אותנו שאסור לעשות ציצית מציצית גזולות, ציצית גזול, תרצת הגמרא, אתם כתיב קרה אחרינה, כלומר ישנו עוד פסוק, ועשו להם משלהם. אז אם ככה לסיכום, לגבי ציצית יש לנו פעמיים דרשה ללמד אותנו שצריך לעשות ציצית לשם מצוות ציצית, גם תעשה וגם עשוי, ועשו להם, אז אם ככה דרשנו שציצית הוא דווקא לשם מצוות ציצית. מה שאין כן בסוכה, ישנו רק פסוק אחד. ונחלקו בית שמאי ובית הלל בביאור הפסוק הזה. לפי בית שמאי, הביאור הוא לעשות את הסוכה לשם מצוות סוכה, וכאשר לא תעשה זאת לשם סוכה, זה יהיה פסול. ולפי בית הלל, ללמד אותנו שדווקא סוכה שלך ולא סוכה גזולה. אבל אין חובה לעשות סוכה לשם מצוות סוכה. אתה יכול לעשות את זה גם כן לשם צל, כמו שלמדנו בעמוד הקודם, סוכת רקבש, סוכת גנבח, שלא עשו את זה לשם סוכה, לשם שתם. גויים, נשים, בהמה, קוטים, כמו שהזכרנו בעמוד הקודם, זה אפילו הכי קשר, כי אין חובה לעשות סוכה לשם סוכה. ואנחנו עוברים לדף ת' עמוד ב', משנה. אומרת המשנה, עושה סוכתו תחת האילן, כאילו עשאן בתוך הבית. הכוונה שאדם עשה סוכה מתחת לעץ, אז כאילו עשה את הסוכה בתוך הבית, וברור שהסוכה הזו פסולה. ועוד אומרת המשנה, סוכה על גבי סוכה, שאדם עשה סוכת קומותיים, אז מה הדין? העליונה הכשרה והתחתונה פסולה, כלומר אי אפשר להשתמש בסוכה התחתונה. ואנחנו נראה בגמרא שהטעם הוא כיוון שאסור שאדם יהיה לו שתי סככים בסוכה. כלומר סוכה על גבי סוכה דורשים חז"ל, כמו שנראה בהמשך הגמרא, דורשים את זה מהפסוק חג הסוכות, וכתוב סוכת, ללמד אותנו סוכה אחת ולא שתי סוכות.
אומר רבי יהודה חולק על כך ואומר, אם אין דיורים בעליונה, התחתונה הקשרה. ואנחנו נראה בגמרא, שאם העליונה לא ראויה לדיורים, ממילא הסכך שלה, בעצם של התחתונה, לא נחשב כסכך, יש פה רק סכך אחד של העליונה, ממילא הסוכה הזו כן קשרה, ואנחנו נראה בעזרת השם בר, באמצע העמוד הבא, נראה במה יסוד מחלוקת רבי יהודה וחכמים. אומרת הגמרא הקדושה, אמר רבא, לא שנו אלא באילן שצילתו מרובה מחמתו. הכוונה בזה ככה. מה שאנחנו אומרים שסוכה, שאדם עושה אותו מתחת לאילן, הסוכה הזו פסולה, זה דווקא כאשר האילן יש בו כל כך הרבה צל, שצילתו מרובה מחמתו. כלומר, שהשמש שם יותר, פחות מאשר הצל. אומרת הגמרא הקדושה, לכן, בעצם זה אנחנו אומרים פסול. אבל חמתו מרובה מצילתו. כלומר שזה קצת צל, זה לא הרבה, זה קצת ענפים, אז מה הדין? כשרה. אז אם שמנו סוכה מתחת לאילן, הדין הוא שאותו אילן לא מפריע לי לסוכה, והסוכה הזו כשרה. למרות שיש לנו קצת צל מן האילן, אפילו אחי, זה קשר. אומרת הגמרא ממאי, איך רבה מדקדק את הדברים שלו? מדקתני כאילו עשה בתוך הבית. למה כתוב שאדם עושה סוכה מתחת לאילן כאילו עשה בתוך הבית? תגיד לי, העושה סוכתו מתחת לאילן, הרי סוכתו פסולה, ככה היא צריך להגיד. אומרת הגמרא, למה לי למתנה כאילו עשה בתוך הבית? להתנה פסולה? היית אומר, העושה סוכתו תחת האילן, היינו אומרים בכל מקרה זה פסול. אלא, הכמה שמלן, זה שכתוב כאילו עשה בתוך הבית, יש פה לימוד, מהו הדרשה? דאילן דומיה דבית. מבית צילתו מרובה מחמתו, אף אילן צילתו מרובה מחמתו. אז אם ככה, דווקא שאדם עשה את זה מתחת אילן, שהוא ממש מצל חזק מאוד מאוד, רק בכזה מקרה אנחנו אומרים שהסוכה הזו פסולה. אבל אם אדם עשה סוכה מתחת לאילן, שהאילן לא כל כך מצל, כלומר חמתו של האילן יותר מאשר הצל, הרי הסוכה הזו סוכה כשרה. אומרת אמרה, עדיין זה לא ברור. למה? שואת אמרה, וכי חמתו מרובה מצילתו, מה יאווה? אומרת אמרה, אקה מצטרף שכך פסול בעד שכך קשה, נסביר. הכוונה בזה ככה. הסוכה בעצמה למטה, שנמצאת מתחת לאילן, היא מסוכחת בצירוף שני שכחים. שכח אחד פסול, שזה השכח של האילן, שכח אחד קשה, השכח של הסוכה בעצמה. ויש נומח חלוקת בראשונים, כיצד לבאר את הדברים האלו. האם זה מדובר פה שחייב את הסיוע של השכח הפסול לשכח הכשר, או אפילו אחי, כיוון שזה כבר ניכר, ויש פה למשל דוגמה, ניתן דוגמה, שיש פה נגיד 60% צל מהסוכה בעצמה, ו-40% צל מהאילן. אז לכן בעצם יש פה סוף כל סוף צל משכח פסול. או שמדובר פה שלצורך העניין יש פה 50% מן האילן, 50% מן הסוכה, ולכן זה נקרא הצטרפות של שכח כשר ושכח פסול, אז הדינו, שבכל אופן זה אמור לפסול את הסוכה, זה שאת הגמרא שאלה, אך המצטרף שכח פסול בעד שכח כשר, אומרת הגמרא, אמר אף פאפה בשחבתן. מה הכוונה שחבתן? כלומר כך, הוא השפיל את האילן, כלומר לקח את האילן, השפיל אותו, הוריד אותו, עד כדי שהוא שם אותו על גג הסוכה. ולכן עכשיו יש לנו פה בעצם התערבות. מהו ההתערבות? יש לנו פה שכח כשר, שהוא השכח שהוא שם לפני אותו אילן, ושכח פסול, זה השכח של אותו אילן שהוא השפיל אותו על גבי הסוכה. ולכן אנחנו יודעים בעצם זה שהשכח הכשר רבה, כלומר הוא רוב מעל השכח הפסול, ולכן הוא מבטל אותו, והשכח הזה, הסוכה הזו כשרה. שואלת מה השאלה? היא בשכבתן? מה היא לממרה? מה חידשת לי? כלומר אם אתה מוריד את זה, ודאי וודאי אין טעם לפסול את זה. למה? כי הרי הענפים האלו הפסולים בטלים ברוב, כלומר בטל בסוכה, בשכח הכשר. מה חידשת לי פה? מה משנה צריכה לחדש דבר כזה? אמרת מה? מה עוד את תימן נגזור? איך דחבתן? אבל איך דלא חבתן? לא נגזור. כלומר, איך עוד חבתן? כלומר ככה, היינו אומרים שנעשה גזרה. מהו הגזרה? איפה שהוא חבט את זה, כלומר שהשפלת את הענבים, אתו, מקום אחר, שהוא לא יבוא ויחבוט את זה. אומרת, מה, כמה שמלן, דלא גזרינן, כלומר לא גוזרים, ובכל מקרה, מה שאנחנו אומרים, סוכה שנמצאת תחת האילן, אם האילן חבטת אותו על גבי הסוכה, הדין הוא שלא חוששים בכזה מקרה, והסוכה הזו התחתונה, כלומר מתחת לאילן, היא סוכה כשרה, כיוון שרוב הסוכה מסוככת כהלכתה על ידי שכח כשר, מיעוטו על ידי שכח פסול, ולא עושים גזרה. שואלת הגמרא שאלה, הנה מתענינה, הרי מה שעכשיו חידשת לי שאומרים, שלא גוזרים גזרה, שמה יבוא ולא יחוות את זה, הרי זה גם ישנה שנלמד אותה לכמן, הנה מתענינה, הדלה עליה את הגפן, ואת הדלעת ואת הכיסוס, כיסוס הכוונה זה סוג מין עשב שהוא עולה ומתפשט על הסוכה, או עשב מטפס וסיכך על גבן פסולה. כלומר, סוכה כזאת היא סוכה פסולה, כי ברור, סוכה שמחוברת לארץ, סוכה פסולה. ואם היה סיכוך מהן, הרבה מהן, או שקצצן קשרה, כלומר, אם אתה העלית את הגפן על גבי הסוכה,
וזה מחובר לארץ, ורוב מה שיש פה זה סכך כשר, אז הדין הוא שהסכך הכשר מבטל את הסכך של הגפן. בכל אופן, מה אנחנו רואים? בעידלה זה דומה לחוותן, ואנחנו רואים משנה מפורשת, זה כשר. למה המשנה שלנו צריכה לחדש את זה? מה החידוש בזה? עמד הגמרא, איך ידמה? בוא נתבונן על המשנה שם. היא לאימה בשלו חוותן, אם שם מדובר לצורך העניין שהוא לא חוות הכוונה, שהוא לא ביטל את הגפן, אלא הגפן עומד באוויר, אומרת מה לא יכול להיות, רק המצטרף, שכך פסול עם שכך כשר, כלומר, כמו שאמרנו להיל, שהשכך הכשר והשכך הפסול מצטרפים יחד לפסול את הסוכה, והסוכה הזאת היא כרה פסולה, אלא לב, אומרת אמר שחוותן, מה מדובר באותו גפן שהוא חוות, כלומר שהוא השפיל את עלי הגפן על גבי הסוכה, והוא ערבב את זה עם השכך הכשר, ושם כתוב במשנה שם זה כשר, ושמע מינה דלא גזרינן, משנה מפורשת שלא עושים גזרה, עטו, איך דלא חוותן, אז מה המשנה הזאת צריכה לחדש לנו פה שוב פעם, את מה שכתוב כבר לכמן בצורה מפורשת, אומרת אמר, מה עוד את אימא, הנמילי בדיעבד, אבל לך תחילה לא, כמה שמלן, כלומר היינו חושבים ככה, שמה שכתוב לכמן או כאן, זה מחלוקת בראשונים, כיצד לבאר את הדברים. אנחנו נסביר את זה בפשיטות, הכוונה בזה ככה. מה שאנחנו אומרים, כשחוות אותם ועירב אותם, אז זה בעצם לצורך העניין, זה משנה שלנו. אבל להגיד לנו ככה, בדיעבד זה כשר, לכתחילה זה לא כשר, זה המשנה שלנו. המשנה לכמן מדברת לצורך העניין, עדלה עליה. מה זה עדלה עליה? אבל לכתחילה, לצורך העניין אומרים, כששמת את זה, היינו חושבים בכזה מקרה, זה לא יהיה כשר, אבל לכתחילה לא כמה שמלן, שמלשון המשנה כאן העושה סוכתו, משמעים פה שגם הדבר הזה מותר לך תחילה. אז בכל אופן כך, יש לנו שתי משניות, המשנה שלנו, המשנה לכמן לגבי עדלה עליה, המשנה שלנו באה ללמד אותנו שאפילו לך תחילה מותר לעשות את הדבר הזה, ולכן כתוב פעמיים. ואם ישאלו, אם ככה היו כותבים רק את המשנה שלנו, והיינו יודעים כבר בוודאי גם את המשנה הבאה, אם היו כותבים רק משנה אחת, היינו חושבים שזה עדיין רק בדיעבד, ולא היינו יודעים מה הדין לכתחילה, לכן התנא חזר פעמיים על המשנה הזאת ללמד אותנו, שאפילו לכתחילה, כאשר אתה חוותת את הענפים על גבי הסכך, על גבי הסוכה, ויש פה התערבות של סכך כשר עם סכך פסול, והרוב זה סכך כשר, ממילא הסכך כשר הוא מבטל את הסכך הפסול, ולא חוששים אתו איך דלא חוותן. אומרת הגמרא הקדושה, למדנו במשנה שלנו, סוכה על גבי סוכה, אז אמרנו, העליונה כשרה והתחתונה פסולה. אומרת הגמרא, תנו רבנן שנינו בברייתא, בסוכות תשבו, ולא בסוכה שתחת הסוכה. כלומר, כמו שאנחנו כבר, אנחנו נראה את הדרשה, בסוכות, סוכה אחת ולא שתי סוכות. אומרת הגמרא, ולא בסוכה שתחת האילן, שזה גם כן שתי סככים, כלומר, סכך אחד, הסכך של הסוכה, וסכך אחד, סכך של האילן, ולא בסוכה שתחת הבית, שזה גם כן שתי סככים, זה גם כן כל אלו פסולים. אומרת הגמרא, אדרבה, בסוכות, תרתי משמע משמע מפה שמותר לך להיות שתי סככים, כלומר, סכך אחד של הסוכה התחתונה, סכך אחד של הסוכה העליונה, וכן על זה הדרך על שאר הדינים. אז מה, איך דרשת מפה שבסוכות ולא בסוכה שתחת הסוכה? אומרת הגמרא הקדושה, אמר רב נחמן בר יצחק, בסקת כתיב, כתוב בסוכות תשבו, והסוכות כתוב בליבב, ולכן בעצם כאילו כתוב פה בסוכה אחת ולא בשתי סוכות. אומר תוספות למטה, ואפילו למען דאמר ישלם למקרא, מודד לא נכתב, לא לחינם מכתב המסורת, ולכן לכול העלמא אנחנו דורשים שסוכה על גבי סוכה היא סוכה פסולה. אומרת הגמרא הקדושה, אמר רבי ירמיה, אז פעמים ששתיהן כשרות איך ידמי, כלומר שתי הסוכות כשרות איך ידמי, איך מדובר פה, כגון שתחתונה חמתה מרובה מצילתה, כלומר התחתונה זה יותר שמש מאשר צל, ועליונה צילותה מרובה חמתה, כלומר העליונה זה יותר צל מאשר שמש, וקיימה העליונה בתוך 20, כלומר והעליונה עומדת בתוך 20, לכן הסוכה התחתונה היא כאילו לא נמצאת כסוכה, כי אין פה בכלל סכך, זה סכך שחמתו מרובה מצילתו, לא נקרא סכך. אז הסוכה כשרה פה, רק הסוכה העליונה, ולכן הסוכה הזאת היא גם פה וגם, כוונה, גם אם הוא ישן מתחת לסכך התחתון, וגם מעל לסכך התחתון, שתיהן כשרות. פעמים ששתיהן פסולות היחידמי, כגון, לתרוויו צילתן מרובה מחמתן. כלומר, שתי הסוכות הן צילתן מרובה מחמתן, וקיימה עליונה למעלה מ-20 אמה. כלומר ככה, העליונה נמצאת מעל 20 אמה, לכן היא סוכה בכלל שלא נקראת סוכה. התחתונה לסוכה שתחת הסוכה, סוכה שתחת הסוכה היא פסולה, ממילא שתי הסוכות הן סוכות פסולות, גם התחתונה וגם העליונה, פעמים שתחתונה כשרה והעליונה פסולה, כמו שאנחנו נראה ואנחנו עוברים בדף י' למעלה, היחידה מכגון שתחתונה צילתה מרובה מחמתה ועליונה חמתה מרובה מצילתה וקיימת הרוויו בתוך 20, הכוונה בזה ככה, כמו שכגון שהתחתונה יש בה יותר צל מאשר שמש,
והעליונה יש בה יותר שמש מאשר אצל, ממילא העליונה כאילו לא קיימת, וקיימת הרוויו בתוך 20, ושתיהם נמצאים בתוך 20, אז ממילא מה אנחנו אומרים? שדווקא התחתונה תהיה קשרה והעליונה תהיה פסולה, כיוון שהעליונה היא כמו שהזכרנו חמתם ברובה מצידתם. ופעמים שהעליונה קשרה ותחתונה פסולה יחידמי, מתי, באיזה מצב אנחנו אומרים שהעליונה זה קשר ותחתונה זה פסול יחידמי, כגון דתרוויו, צייתן ברובה מחמתן, וקיים העליונה בתוך 20. כלומר ככה, כלומר, באיזה מקרה העליונה קשרה? זה המקרה של המשנה שלנו, שמה? שיש לנו שתיהם צייתן ברובה מחמתן, והעליונה נמצאת בתוך 20, אז לכן העליונה קשרה ותחתונה פסולה, וכעת הגמרא תבוא ותקשה קושייה על דברי רבי ירמיה, כמו שנראה במשך העמוד, חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות ישועות ונחמות.